אביב נגמר באונס. מצלמות האבטחה תיעדו כיצד גבר מוציא אישה כמעט מעולפת ממקום הבילוי ומכניס אותה למונית. היא לא הכירה אותו, ובבוקר התקשרה למשטרה והתלוננה על אונס. ההקלטות והתמונות הגיעו לידי כתבנו לענייני משטרה, דורון הרמן. צילומי ההבטחה האלה מתעדים ערב שגרתי של בילוי במועדון לילה תל אביבי. צעירים וצעירות בסמולטוק לצד כוס משקה. עד שאחת המבלות כאן בעיגול עוזבת את המקום מעולפת בידיו של מי שטען בפני חבריה שהוא מכיר אותה, הוא מכיר את משפחתה. 7 שעות לאחר מכן הטלפון במוקד 100 של מחוז המרכז מצלצל. שלום, אם אני רוצה להגיש תלונה על אונס, מה אני עושה? מה, זה משהו שהתרחש באתמול או משהו? כן. בקושי רב, הצעירה, רק בת 19, מתארת את מה שעבר עליה במהלך הלילה. אני זוכרת שהייתי במועדון, שתיתי, ואז חברים שלי אמרו לי שזה מישהו לקח אותי הביתה, ואני לבד. אוקיי. ואני זוכרת שהתעלפתי שם, ואני זוכרת שנכנסתי הביתה. הכניסתי הביתה, שידותי לגמרי, שם אותי על המיטה. והיה זה משהו בזמן תוחרת או שאתה זוכרת? שוכב איתי והוא הלך. הצעירה בקושי זוכרת את מה שהראה, רק ששתתה והרבה. ייתכן שמישהו החדיר לחוסה חומר מסוג GBL, סם האונס, שנעלם מאדם תוך 4 שעות. כבר במהלך השיחה למשטרה ברור, לא יהיה ניתן להוכיח לעולם אם הסם הזה אכן הוחדר למשקה שלה. אמרו לי שהמאבטחים קראו להם כי התעלפתי בשירותים. אוקיי. ואז הבחור הזה אמר שהוא מכיר אותי, שהוא מכיר את המשפחה שלי, והוא פשוט הזמין מונית ולקח אותי הביתה. זה היה בלילה, היה חשוך, אני לא זוכרת הרבה. את לא מכירה את הבחור? לא, גם התקשרתי לחברים שלי, גם לא לדמי זה. החשוד בן 30 נעצר, ולאחרונה הוגש נגדו כתב אישום חמור בגין אונס. מרשים מכחיש בכל תוקף שאנס את הבחורה, בטוען שהאקט המיני היה בהסכמתה. על אף מצלמות ההבטחה, הראיות מלמדות כי הבחורה הייתה בהכרה ותפקדה בעצמה. הצעירה מתקשה להמשיך בחייה, ונמצאת בטיפולים פסיכולוגיים מתמשכים. הסיוט שהתחיל עבורה באותו הלילה, עוד רחוק מסיום. היא לא יכולה להמשיך לדבר, זאת אחותה, היא התחילה לפקוט. תקשיבי רגע, אני אמרתי לאחותך שלא תתקלח, כי... אני אבדוק שהיא לא תתקלח, אני אהיה פה איתה, גם לא להכניס מצעים. אנחנו כרגע בדרך למקום, תנסי כמה שיותר גם להרגיע אותה, בסדר? אני אזמינה.